האם אנחנו יכולים להיות שותפים של הקדוש ברוך הוא? שאלה. או האם במילים פשוטות, כשאנשים אומרים בעזרת השם, כשאומרים אם ירצה השם, את רוצה לסגור את ה... למה מתכוונים? למה אנחנו מתכוונים? כשאנחנו אומרים בעזרת השם, אם ירצה השם, השם רוצה, השם לא רוצה. זו שאלה מאוד מהותית. מה היחס בינינו לבין הקדוש ברוך הוא? כלומר, האם הקדוש ברוך הוא בורא את העולם, ואנחנו נבראים בלבד, או שאנחנו במעמד שהוא קצת שונה, אולי של שותפות בבריאת העולם. אז זה הנושא שלנו בכללי, וכמובן שדבר על כל הנושא הזה של מתן תורה, של שבועות. ואנחנו, בשביל זה אנחנו נלמד, רק שנייה, יש פה... רק שנייה, אני רק צריך לתפעל איזה משהו טכני, דקה אחת. אנחנו נלמד מהאדמו"ר מסלונים, במאמר שנקרא פנים בפנים, וזה מאמר מרתק. בואו נראה, רק שנייה. עשיתי. אוקיי, אז אומר לנו האדמו"ר מסלונים את הדברים הבאים. פנים בפנים דיבר השם עמכם בהר מתוך האש. נכון, זה פסוקים שאנחנו מכירים, שממש במעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא דיבר איתנו מתוך האש. אנוכי עומד בין השם וביניכם. מי זה האנוכי הזה? אנוכי עומד בין השם וביניכם. מי זה? משה. משה אומר, משה, אני עומד ביניכם לבין הקדוש ברוך הוא. למה? כי בני ישראל אמרו, לא, המעמד הזה של להיות מול הקדוש ברוך הוא ישירות, אנחנו לא עומדים בזה. אנחנו נמות. פרחה נשמתם. אז הם ביקשו שמשה יעמוד בינם לבין הקדוש ברוך הוא. אז עכשיו משה אומר, כן, אנוכי עומד בין השם וביניכם. שנייה. עיין ברמב"ן ועוד מהמפרשים שעמדו על זה שהדברים לכאורה כסותרים. כלומר, אם אני עכשיו עומד ביניכם לבין הקדוש ברוך הוא, אז רק שנייה, השם דיבר עמכם? לא, כי אנוכי עומד ביניכם לבין הקדוש ברוך הוא. אז רק שנייה, מה התפקיד של משה? הוא בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, או הקדוש ברוך הוא דיבר ישירות איתנו? אז הרמב"ן אומר, אולי זה סותר. ויש לומר, יש להבין, העניין דהנה השיא של כל הבחינות שזכו ישראל במעמד הנשגב של קבלת התורה, היה עניין של פנים בפנים דיבר השם עמכם. השיא של החוויה האנושית מתגלה במעמד הר סיני, כשאנחנו עומדים פנים בפנים מול הקדוש ברוך הוא. ואומרים שרק משה קיבל גילוי כזה של הקדוש ברוך הוא מדבר איתו פנים בפנים. בדרך כלל הנביאים מקבלים את הנבואה שלהם דרך מראות הנבואה, תוך כדי שהם ישנים. רק משה קיבל את המעמד הזה. אבל פה, ברגע הזה, אנחנו ממש עומדים מול הקדוש ברוך הוא, והוא מדבר איתנו פנים בפנים. גם לא פנים באחור, כלומר זה שלא שהקדוש ברוך הוא נעלם בצורה כלשהי, אלא אנחנו ממש רואים וחווים את הבורא. שהוא בחינת ייחוד עליון פנים בפנים, בבחינת נישואים. זה כאילו שהקדוש ברוך הוא ואנחנו ממש במעמד של ייחוד, של זיווג, של גבר ואישה, של חתן וכלה. אנחנו היינו ממש ברגע הזה, ממש בחיבור הטוטלי עם הקדוש ברוך הוא, פנים בפנים. וכדרשת חז"ל,
ביום חתונתו, יש פסוק שאומר ביום חתונתו, מה זה ביום חתונתו? זה מתן תורה. ואצל האשכנזים, הם קוראים לפני המעמד של מתן תורה בשבועות בשחרית, הם קוראים מין כתובה כזו, איזה חוזה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, משהו מאוד מאוד ארוך, שקצת קשה למי שלא ישן כל הלילה. כן, כן, כן. כן, תלוי אם את הולכת לאשכנזים או לספרדים. ספרדים לא קוראים את זה. כן. הם קוראים ממש, זה מין כתובה כזו. בבקשה. ולהשיג בחינה גבוהה זו, קדמה כל ההכנה הרבתי, 3 ימי ההגבלה, והפרישות מענייני העולם הזה. 3 ימים לפני קבלת התורה, בני ישראל פרשו מנשותיהם. מה זה לפרוש מן האישה? זה לפרוש מהעולם הזה. זה להיות עכשיו במעמד קדוש של סוג של נזירות, בקטנה, אבל סוג של נזירות. אוקיי, אז אנחנו היינו צריכים להגיע למעמד של פנים בפנים, איכשהו לבטל את הקשר שלנו עם העולם הזה. אם בן אדם יותר מדי מחובר לעולם הזה, קשה לו לעבור דרך ההסתרה של הקדוש ברוך הוא, שבדרך כלל אנחנו חווים את העולם כעולם נפרד, ולא מחובר לקדוש ברוך הוא. לא חווים את ההוויה של הבורא בכל רגע ורגע. אז קדמה ההכנה הרבתי של 3 ימי ההגבלה, והפרישות מענייני העולם הזה. והקולות וברקים, וההר בוער באש, ויחרד כל העם אשר במחנה, שהיה בבחינת חרדה מסלקת הדמים הטמאים. מה זה אומר? זה אומר שכשבני ישראל, תדמיינו את המעמד הזה, קולות, ברקים, 3 ימים לא להיות קשור למשפחה, זה מעמד נשגב. זה זה הכל זה, קולות וכל זה, זה גם כמו שפרישה מאישה זה מהעולם, כל זה גם נראה לי. תראי, זו שאלה מעניינת מה שאת שואלת עכשיו. זה גם וגם או של... לפני די הרבה שנים, פה בבית כנסת, היה מישהו שביקש ממנו להגיד דבר תורה, והוא אמר דבר תורה, והוא בן אדם מאוד רוחני, שלמד באיזו ישיבה מאוד רוחנית כזאת, והוא אמר, תראו, מעמד הר סיני זה לא היה מעמד הר סיני כמו שאתם מדמיינים, זה לא היה קולות ברקים, זה היה הכל בפנים, זה היה מעמד של התגלות אלוהית, ומה היינו רואים, מה היינו מגיעים שם, אולי בני ישראל באיזה מין מדיטציה, משהו כזה, והוא דיבר על זה, ואני בתקופה היא לא הייתי מדבר כל כך, ואז שתקתי, אבל בסוף התפילה לא יכולתי, כל התפילה, חשבתי על זה, אמרתי, לא יכול. ובסוף אמרתי ככה, תקשיבו, קהל קדוש, הדבר תורה הזה היה דבר תורה לאשכנזים. אנחנו הספרדים מאמינים שהיה, ועוד איך היה קולות, היה ברקים. עכשיו, מה התכוונתי לומר בזה? זה שיש גם פשט. כלומר, כן היו קולות, כן היו ברקים, אלא אם כן אולי אני בכלל לא מבין, אבל אני חושב שהתורה אומרת לנו, כן, היה קולות, ברקים, וזה גם היה מעמד נשגב, רוחני, וגם מעמד. לא, זה לא מבטל. כן, זה לא מבטל, נכון? זה לא, היה גם וגם. אבל המעמד שלא יודע, הייתם פעם באיזה סופה, באיזה סופת ברקים, יש איזה מעמד כזה של סוג של עירה, של פחד, זאת אומרת, משהו הרבה יותר גדול ממני, נכון? אז בני ישראל נכנסו לזה דרך הפרישות מהאישה, דרך הקולות, הברקים, הם היו במעמד מאוד מאוד גבוה, מאוד מאוד גבוה. אז אומר לנו הרב, כן, הדבר הזה קרה פנים בפנים, אתה לא יכול להגיד, לשתות קפה עם כמה חברים, ולהגיד, טוב, אני רוצה לפגוש את הקדוש ברוך הוא, ואז אתה אומר, הנה, הקדוש ברוך הוא, אתה פה, אני פנים בפנים. לא, אתה צריך לעשות הכנה. זה לא בא ברגל, אתה צריך לעבוד. אז מה העבודה? זה ממש להסתלק מן העולם הזה, ולהגיע למצב מרומם, של קדושה. ובכל דור ושנה צריך לזה התערותא דלתתא. אנחנו צריכים גם כן להאיר את המעמד הזה, כי הרי כל מה שכתוב בתורה, זה לא מה שקרה פעם ונגמר, אלא זה קורה. ולוח השנה היהודי בנוי בצורה כזו, שכל פעם
שאנחנו חוגגים חג, זה מעמד שמתרחש באותו רגע. יציאת מצרים, אנחנו יוצאים ממצרים. סוכות, אנחנו הולכים בסוכות, בענני הכבוד. והקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכות. וכשאנחנו מגיעים למתן תורה, מה קורה? מתן תורה. אנחנו בעוד יומיים, 3, אנחנו נקבל את התורה. זה לא איזה מעמד, כן, זוכר, זכר לי. לא, זה מעמד שמתרחש ממש באותו רגע. עכשיו, אומר הרב, אבל אתה לא יכול להגיע לזה אם אתה לא מתכונן לזה. אתה צריך גם כן לעשות התערותא דלתתא, התערות מלמטה, שזה אומר שאתה צריך לעבוד. וכל אחד משיג את קבלת התורה השייך לו, לפי ערכו והכנתו. זה לא שעכשיו המעמד כללי, וכל אחד עכשיו מקבל את התורה, כולם מקבלים את אותה תורה. לא, זה לא אותו מעמד, כי היה מעמד של מתן תורה, אבל לא היה מעמד של קבלת התורה. מתי אנחנו מקבלים את התורה? בכל שנה ושנה. אנחנו מקבלים קצת יותר מהתורה. לפי מה אנחנו מקבלים את התורה? למה מישהו מקבל תורה בעוצמות מחודשות וחידושי תורה וממש מתחבר לבורא, ומישהו אומר, טוב, בוא נאכל עוגות גבינה. זה לפי ההכנה. אם אתה מתכונן, כמו שאנחנו מתכוננים עכשיו, ואתה אומר, אוקיי, יאללה, אני רוצה לקבל את התורה, אני לא רוצה לאכול עוגות, או לא רק. גם וגם. ובכל דור ושנה צריך לזה התערותא דלתתא, וכל אחד משיג את קבלת התורה שייך לו, לפי ערכו והכנתו, כמו קדושת כל החגים, שהם בבחינת מקדש ישראל מקדש ישראל והזמנים. כלומר, הקדוש ברוך הוא מקדש את ישראל ואת הזמנים, דהיינו שקדושת הזמנים הוא לפי הקדושה שיהודי מקדש, הוא מכין עצמו לקבל פני החג. יש בנוסח הברכה שאנחנו אומרים בחגים, אנחנו אומרים מקדש את עמו ישראל והחג, חג השבועות הזה וכו', או מקדש ישראל והזמנים. וזה מוזר, למה אנחנו אומרים קודם כל מקדש את הזמנים ואת ישראל? למה? כי כל המעמד של ראש חודש וכתוצאה מכך כל החגים הם תלויים בקביעה של עם ישראל. למה? כי היו באותו זמן, היו מקדשים את החודש. לפי מה מקדשים את החודש? לא כמו היום, שיש לנו לוח זמנים קבוע, אלא היו מחכים שבני ישראל היו עדים שבאים ואומרים, הנה ראינו את הירח, ואז חז"ל או החכמים היו אומרים, הנה אנחנו מקדשים את החודש. וזה לפי ההחלטה שלהם. כלומר, זה לא ההחלטה של הקדוש ברוך הוא. נגיד, ויש אפילו ויכוח בהגמרא, מישהו שאומר, לא, זה לא בתאריך כזה, זה תאריך אחר. ומה שנקבע בסופו של דבר זה שעם ישראל מקדש את הירח. ואם אנחנו מקדשים את הירח, אנחנו מקדשים את החגים. אנחנו נותנים קדושה לחגים, לא הקדוש ברוך הוא. ואתם מבינים כבר את הקשר למה שאמרתי מקודם. מי בורא את העולם? מי עושה את החגים? הקדוש ברוך הוא נותן לנו את החג? או אנחנו עושים את החג? אז אתם כבר מבינים שמדובר במשהו שהוא מתחיל להיות שותפות, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את החג, והוא אומר לנו, אתם תקדשו את החג. הוא נותן לנו את התורה, והוא אומר, אתם תתקדשו, אתם תכינו את עצמכם, ולפי ההכנה שלכם, אתם תקבלו את התורה. מה זה אומר לקבל את התורה? אנחנו לא מקבלים את התורה כל יום שאנחנו עושים מצוות ולומדים? אוקיי, שאלה טובה. מה זה לקבל את התורה? כשאנחנו עושים מצוות, אנחנו מקיימים את התורה, אנחנו לא מקבלים את התורה. לקבל את התורה זה לקבל את ההערה, זאת אומרת, תורה מלשון אור, או מלשון הוראה, שאנחנו מקבלים את ההוראות מהבורא. עכשיו, אנחנו יכולים לקבל את התורה בכמה רמות, לפי הפשט, לפי הרמז, הדרש או הסוד. תלוי בבן אדם, תלוי בהכנה שלך. אם אתה אומר, כמו שאמרתי לפני רגע, אתה אומר, איזה חג טוב, בוא נכין בשר ודגים. זה ההכנה שלך לחג. אתה מקבל את התורה, אתה מקבל את החג. או אם אתה שומר על ההלכות של החג, אתה מדליק את הנרות, אתה עושה את כל מה שצריך לעשות. יופי, קיימת את התורה. וקיבלת חלק מהתורה, שהוא החלק של הפשט. אבל אם אתה מכין את עצמך יותר, לדוגמה, נגיד, דיברנו הרבה לפני כמה שבועות על פסח, אתה יכול להגיד, טוב, איזה כיף, פסח, ואנחנו נאכל, אני יודע, כל אחד והעידה שלו, אנחנו נאכל את הדבר. וואו, אוקיי, וואו, מדהים.
ויש אנשים שיגידו, לא, אנחנו עושים גם הלכות, מעניין מה אנחנו צריכים לעשות, וכמה רגעים בין זה לזה, ואפיקומן, עד איזה שעה וכו' וכו'. אבל אפשר להגיד גם כן, סליחה, אבל יש משהו מעבר לזה, נכון? המעבר לזה, זה האור שבעולם. אתם יודעים, אמרנו לפני רגע שהקדוש ברוך הוא מתגלה מתוך האש. למה אש? כי אש זה הדבר הכי רוחני בעולם הזה, הדבר הכי אתרי, וואו, מה זה אש? זה לא גשמי, זה לא כמו אדמה או מים, נכון? אז מה זה תורה? זה החלק של האור או של האש שבעולם. עכשיו אנחנו יכולים לקבל את זה. מבינה לדוגמה, כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו יותר מקבלים את התורה. אז עכשיו יש התחדשות כללית בעם ישראל ביום מתן תורה. בסדר? והוא על דרך המשל שאמר מרן הסבא הקדוש מסלונים, זכותו יגן עלינו, לאב לוקח את בנו ומעלהו לפסגת ההר, שיראה משם מראות מרהיבות. כאן אנחנו מבינים שהסבא הקדוש מסלונים היה אוהב לראות נופים יפים, נכון? וזה אחד הדברים החשובים, לראות נוף. לראות נוף זה מרהיב. אז הנה אתה לוקח את הבן שלך, מגיע לאיזה פסגה של הר, אתה אומר, הנה, תראה את הנוף היפה הזה. אחר כך מוריד אותו. לוקח את הבן, מוריד אותו מההר, ואומר לו מעתה, אם רצונך במחזות אלו, עליך לעלות להר בכוחות עצמך, צעד אחרי צעד. איזה כיף שהבאתי אותך לפה, אבל מעכשיו אתה צריך לעבוד. אני לא אקח אותך על הכתפיים שלי כל החיים שלך, אתה צריך הרי להיות עצמאי. כן האדם, בתחילת היכנסו בעבודת השם יתברך, מרגיש התעלות. זה קורה המון למי שחזר בתשובה, וזה אמור לקרות לכל מי שחוזר בתשובה ושב בתשובה, כי אנחנו צריכים לשוב בתשובה כל הזמן. יש איזה רגע של התעלות. אתה אומר, וואו, איזה יופי, איזה עולם של תורה. זה עולם אחר, זה מרהיב, זה ממש נותן משמעות לחיים, והכל נפתח. ככה הקדוש ברוך הוא מגלה את עצמו בתורה. מבחינת אין חוזק כחסידות בתחילתה, אבל אחר כך לוקחים ממנו את זה וצריך לעמול הרבה עד שמרגיש משהו. כלומר, בתחילת התשובה הרבה אנשים מרגישים רוממות רוח, ואחר כך זה כזה טוב, אוקיי. הבנתי שיש הלכה שאם לא מרגישים משהו במשך 5 שנים, אם? לא מרגישים משהו, אין, כן. נגיד, התלהבות מה שאתה לומד, כאילו, כן. וואו, הערה. נכון, לעולם ילמד אדם, לבדוק. ילמד אדם איפה שליבו חפץ. כלומר, אתה צריך איכשהו איזו התלהבות, אבל לפעמים ההתלהבות הזאת היא כמו הערה גבוהה כזאת, ואז לאט לאט זה כזה דועך. עכשיו, אני חושב שזה קורה לכל אחד מאיתנו. לא יודע, תחשבו גם על נישואים. בהתחלה המון אהבה, וואו, כמה אוהבים. לאט לאט זה דועך. מתי זה דועך? כשלא עובדים. אם אתה לא עובד על זה, אז זה דועך. וכן הלאה, כל דבר. תחשבו על לידה של ילד. יואו, איזה דבר מדהים. אחר כך חיתולים, מטרנה, זה לא אותו מעמד, נכון? אז כביכול, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, ואת האור הזה, הגבוה, ואחר כך אומר לנו עכשיו, תקבלו את זה לבד. ופה אתם רואים עוד פעם את השותפות, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן את התורה. אתם קיבלתם? אני לא אתן לכם את התורה, ולא אביא לכם את התורה עם כפית, נכון? לא עם כפית. אתם תצטרכו לעבוד ולגלות את התורה בעצמכם. שזה משהו אחר לחלוטין. ואם אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה גם כן בנושא של סירת העומר. שיש את היציאת מצרים, יציאת מצרים שזה, וואו, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, ואחר כך הוא לקח את האורות של יציאת מצרים, עד שאנחנו מקבלים את התורה, אבל מה בין לבין? ספירת העומר, שזה זיכוך המידות, שאדם צריך לעבוד על החסד שבחסד, גבורה שבחסד וכו' וכו', עד שהוא מגיע למלכות של המלכות, דהיינו אדם מזכך את מידותיו, ואז הוא מקבל שוב פעם את אור התורה. אז אותו דבר אומר לנו הרב, זה כלל, אתה מקבל את התורה, רואה
פתאום, זה גם קורה לנו כשאנחנו פתאום מבינים את החיים שלנו, פתאום יש לך איזה הברקה, אתה אומר, הבנתי, זה מה שאני צריך לעשות. תחשבו על בן אדם שאומר, הנה, הבנתי, אני רוצה להיות רופא. פעם, זה מאיר לו. אחר כך מה הוא צריך לעשות? עמל קשה, לימוד, שנים ופרטי פרטים, ולהיכשל במבחן, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, עד שהוא סוף סוף רופא. אז הקדוש ברוך הוא אומר לנו אותו דבר, אני נותן לכם את התורה, זה מראה מרהיב, נוף מהמם, אבל אני לא אביא אתכם כל פעם. אתם תצטרכו לעמול, ואדם לעמל יולד, נולדת כדי לעבוד. ועל דרך זה העניין בקבלת התורה, שהיה אז התגלות גדולה, קולות, ברקים, תחשבו על בני ישראל, אם היינו שם עכשיו, במעמד הזה, נעשה ונשמע, נעשה כל מה שאתה רוצה, הקדוש ברוך הוא, אין עליך, אין. מה קורה מיד לאחר מכן? בלגנים. תראה, בסוף, אנחנו לא בטוחים שאנחנו רוצים לעשות הכל. זה התחיל מיד, כאילו, כשקיבלנו את התורה הזה, כזה. מה, איסורי העריות? לא דיברנו על זה, שנייה, קיבלנו את כל התורה, אבל לא. אנחנו חתמנו בגדול, אבל אחר כך אתה רואה את כל הסעיפים, אתה אומר, על זה, אני חתמתי על זה. אז פתאום זה הופך להיות קצת יותר קשה. או למעשה הרבה יותר קשה. ועל דרך זה, העניין, בקבלת התורה, שהיה אז התגלות גדולה, ואחר כך, בכל שנה, כל אחד משיג לפי הכנתו, לפי הצעדים שעשית על ההר הזה, אתה תראה את הנוף. לא עלית, לא קיבלת. לצערנו הרב, יש הרבה מבני ישראל שלא כל כך מקבלים את התורה בשבועות. עושים דברים אחרים. אז הם מקבלים את התורה, כן, משהו מקבל בנשמה, אבל בפועל, האם התורה מאירה את החיים שלהם? פחות. למה? כי הם לא התכוננו. אוקיי. והנה, איך ישיג ויגיע אדם הקרוץ מחומר למדרגה העליונה? הזאת. בחינת פנים בפנים דיבר השם עמכם. איך אדם נורמלי, גוף, פיזי, ממשי, קונקרטי, ייפגש עם האינסוף. מילים פשוטות. איך הסוף יפגוש את האינסוף? הרי באותו רגע שאדם פוגש את האינסוף, מה היה אמור לקרות? איך? הוא נבלע בתוך האינסוף, הוא מפסיק להיות סופי. ואם הוא מפסיק להיות סופי, הוא מפסיק להתקיים. אי אפשר להתקיים במעמד האינסוף. אז איך אני אדבר עם האינסוף? זה לא הגיוני. יש איזה משהו שלא נראה סביר. תחשבו, זה כאילו שאני אומר, אני תמיד אומר את המשל הזה, איך אני אתקרב לשמש? אני אתקרב לשמש. עד כמה? עד שכן, אני אתן נשיקה לשמש. מה יקרה אם אני אתן נשיקה לשמש? אין מה, אתה לא יכול להיות שם. במעמד השמש. אז איך אתה יכול להיות במעמד אחד עם האינסוף, ולדבר איתו פנים בפנים, לקבל אותו, להיות, כן, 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 הקדוש ברוך הוא יודע. מה? לא הגיוני. אז אומר לנו הרב, והנה, איך ישיג ויגיע אדם הקרוץ מחומר למדרגה העליונה? הזאת בחינת פנים בפנים, דיבר השם עמכם. יש לומר. שיש דרך מיוחדת בזה, כיצד לעלות בהר השם ולהתנער מהחומר של נפש הבהמי. על פי מה שביארנו במקום אחר, עניין כל האומר ויחולו, כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא. מי שאומר ויחולו השמיים והארץ, הוא שותף לקדוש ברוך הוא. עכשיו גם אצל אשכנזים, כשהחזן אומר בערב שבת, ויחולו השמיים והארץ, אז צריך להגיד ביחד איתו. ואם לא היית עם עוד מישהו, היית לבד, היית באמצע תפילת העמידה, אז אתה צריך להביא עוד מישהו ולהיות במעמד הזה של להגיד ביחד ויחולו השמיים והארץ. זה מעמד, זה לא סתם. אז איך אנחנו נהיים שותפים לקדוש ברוך הוא? והמקיים מצוות סוכה כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא. במעשה בראשית. אגב, יש אמירה במדרש שכולם מצטטים,
שהקדוש ברוך הוא, איך כתוב בדיוק? שהוא רצה לעשות לו, לא, התאווה שתהיה לו דירה בעולמות התחתונים. אבל יש גם כן אמירה אחרת, רצה שותפות. מה זה אומר? זה אומר שהקדוש ברוך הוא מחפש שותפים. שותפים? מה יש לקדוש ברוך הוא? מחפש שותפים? כן. תדמיינו לעצמכם שעכשיו מישהו ממש ממש גדול, בתחום שאתם אוהבים, שאתם ממש מעריכים. האדם הכי גדול בתחום. במה את עובדת? ניהול פרויקטים. אילון מאסק. בוא אומר, תגידי, אסתי, את פנויה עכשיו? אני יכול לדבר איתך כמה רגעים? מה, אני? כן, את. אני רוצה אותך שותפה. עכשיו, לא שכירה, שותפה. שותפות זה משהו מטורף. מה זה שותפות? זה אומר כביכול חצי חצי. מה? אילון מאסק, מדבר איתי, דונלד טראמפ, ביבי נתניהו, לא משנה מי תגידו, הרמטכ"ל, אומר, תשמע, אני צריך אותך. מה? אותי? זה משהו מזעזע בצורה מסוימת, נכון? אז הקדוש ברוך הוא אומר, האין סוף פונה אלינו, קורצים מחומר, סופיים לחלוטין, והוא אומר, תגיד, אתה יכול להיות שותף שלי? בבקשה. מה? זה מעמד מטורף. אז הקדוש ברוך הוא מחפש שותף. אז איפה אנחנו רואים את זה? אז מי שאומר, ויחולו השמיים והארץ, הוא אומר כן, וגם תזכרו, ששם אנחנו אומרים, אשר ברא אלוהים, לעשות. מי זה צריך לעשות? למה כתוב לעשות? כי הוא אומר לנו, אתה תעשה, אתה תהיה בורא, שותף איתי. אבל זה הגיוני, כי כל פעם שאנחנו מגדלים משהו באדמה, כל פעם שאנחנו עושים ילדים, כן. זה כן סוג של שותפות עם הקדוש ברוך הוא. את אומרת שזה הגיוני, אבל זה בגלל שאת... כאילו שותף זה לא חייב להיות פרטנר 50-50, זה יכול גם להיות 1%, אבל זה עדיין כאילו... קודם כל אנחנו נראה שהשותפות הזו היא הרבה יותר מ1%. אבל שימי לב, אנחנו נתקדם ואחר כך אנחנו נחזור לזה. לכאורה אינו מובן, מה זה בחינת שותף? ואיך באמירת ויחולו במעשה או במעשה הסוכה, נהיים שותפים לקדוש ברוך הוא, בורא כל העולמות. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יכול להיות שותף? אני אומר, כן. הנה, אני אומר ויחולו. הנה, ישבתי בסוכה, אנחנו שותפים. איך זה הופך אותי לשותף? הוא אין סוף, אלא שהוא על דרך הנושא אישה, דאף שאינה מכניסה לו כלום, הרי במציאות שותף לכל מה שיש לו. אז אוקיי, זה דורות קודמים. יש פה הרבה נשים, אנחנו לא, צריך להבין את המציאות. פעם, אישה לא הייתה מרוויחה כלום. כלום. שום דבר. היא הייתה בקושי, עושה מלקטת. ואז בא איזה גבר, אומר, כן, את תנסי לי, כן? באותו רגע היא מקבלת 50% מהנכסים שלו. אגב, זה ממש קורה גם היום. תחשבו, היה לא מזמן, ג'ף בזוס, שהוא יצר את אמזון, הוא בן אדם מיליארדר, הוא התחתן עם אישה. עכשיו, האישה הזאת היא לא מיליארדרית, אבל כשהם התגרשו, אם הם לא עשו הסכם ממון, היא מקבלת חצי. את בנית את אמזון. גברת, לא, אבל אני אשתו, שותפה שלו. זה מוזר. אז תחשבו עכשיו במעמד של פעם, שאישה לא הייתה מרוויחה כלום. גבר, קנה, עשה, יש לו שדות, יש לו זה וזה, בית. מכניס את האישה, באותו רגע שותפה, 50%. שלי. זה הבית שלי. אבל תגידי, עבדת, בנית את הבית הזה? שלי. איך יכול להיות? אז, והטעם על פי דברי הר"ן, מסכת נדרים, שבקידושין היא מבטלת דעתה ומפקרת עצמה אליו. שכשאישה מתחתנת, היא אומרת עכשיו, אני איתך, עד הסוף. לך תך אחריי במדבר, אני מוכנה להכל. אתה בא לי, ואני איתך. אני לא צריכה שום דבר אחר.
אני מבטלת את דעתי אליך, מבטלת את עצמי אליך. אני שלך. שזה אולי מסביר את המושג בעל. אני עכשיו, אני יודע שזה לא נשמע טוב במיוחד היום, אל תרביצו לי. נבין את המשל ונבין את הנמשל. והבעל מכניסה לרשותו, ועל ידי זה, שוב, אין זה יש נפרד, אלא עצם עצמותו הוא כחלק בלתי נפרד. כלומר, אתם זוכרים את המשפט של רבי לוין, שאומר, הרגל של אשתי כואבת לנו. כלומר, זהו, קיבלת את האישה הזו, אתה והיא עכשיו, זה אחד. סליחה, אבל אני בניתי את הבית. לא בנית את הבית, אתם בניתם את הבית. למה בנית בית מלכתחילה? כדי שיהיה לך אישה וילדים, נכון? אז עכשיו היא שותפה. אומנם היא עוד לא הייתה שותפה בפועל, אבל הנה, האישה הזו מסכימה להתחתן איתך, היא עכשיו שותפה שלך, 50%. ולמה זה כזה מובן? כי אם אנחנו יודעים שלמעשה נשמה מתחלקת לשניים, לחלק הזכרי ולחלק הנקבי, ושברגע שהם מתאחדים על ידי חופה וקידושים, אז מה קורה? הם חוזרים להיות אחד. אז אתה לא יכול להגיד, לא, סליחה, זה הבית שלי, זה הבית שלנו. כן, אבל אני בניתי אותו. לא, אתה לא בנית אותו. אתה והיא בניתם אותו. כן, אבל היא לא השתתפה פיזית, נכון. אבל היא הסכימה להיות אשתך, להביא ילדים איתך, לבנות איתך משפחה, אז אתם אחד. זה אומר שחזרתם לאחדות הקמאית. זה לדעתי זה נורא מרגש, וזה יכול להתאפס כלא פמיניסטי, אבל תחשבו כמה זה עמוק. לא, זה לא הפמיניסטי של היום. אבל תחשבו כמה זה אומר על מעמד האישה. האישה היא לא פחות מהגבר, וזה לא מובן מאליו. פעם היית יכול לחשוב, כן, אולי נשים הם פחות. לא, לא, הם שותפים. ואגב, זה אחד מהדברים הכי מזעזעים, לדעתי, בפמיניזם, זה שהפמיניסטיות אומרות שתמיד גברים ניסו לנצל נשים, וניסו להתעמר ולהראות את כוחם, וזה מה שהם אומרים היום. גם, הנה, גברים כל הזמן מנסים להשפיל אותנו, להעביד אותנו, זה לא נכון. והם אומרים את זה על כל ההיסטוריה. עכשיו, זה ממש ממש לא נכון, היסטורית. למה? היסטורית? היסטורית זה ממש לא נכון. כי גברים ונשים תמיד היו שותפים. מה השותפות? השותפות זה שכל אחד עושה מה שהוא טוב בו. זה שותפות. יש לי שותף. אני לא עושה את מה שהוא עושה, הוא לא עושה את מה שאני עושה. כל אחד עושה את מה שהוא יודע לעשות. נכון? לא, אני רוצה לעשות הכל. הוא רוצה לעשות... לא נכון, אנחנו כל אחד עושים את מה שהוא יכול. עכשיו, זה משהו מאוד מאוד עמוק. זה אומר שהנשמה מתחלקת לשתיים, יש לה שתי חלקים, וכששתי אנשים מתאחדים, אז הם בשותפות. וזה אומר שגברים ונשים תמיד היו שותפים. תחשבו על זה. אנשים היו מתמודדים עם קשיים שאנחנו לא מדמיינים. רעב, קור, מלחמות, דברים מאוד מאוד קשים. הם לא היו עסוקים במי יותר חזק ממי. זה לא עניין אף אחד. זה במה אני טוב? אני טוב במלחמה, בכוח, וזה, אז אני אעשה את זה. במה הטובה? להביא ילדים לעולם ולסדר את הבית. מעולה. אז עכשיו זה לא, מה? אתה תגיד לי מה? לא. מה, האישה הייתה אומרת, אתה תלך למלחמה. לא, אני הולך למלחמה. למה? כי זה התפקיד שלי. ומה, אני עסוקה עכשיו עם הילדים בבית? כן, זה התפקיד שלך. כל אחד ותפקידו. עכשיו, זה משהו שקשה להבין היום, כי כל אחד רוצה לתפוס את התפקיד של השני, אבל במהות זה מאוד מאוד ברור. כן, יש איזושהי התפתחות. אני מסכימה איתך. אני מסכים. אני חושבת שנשים וגברים לא צריכים להיות אותו דבר, אבל כן היה איזושהי התפתחות גם בשביל גברים וגם בשביל נשים, שנשים עכשיו יכולות לעשות יותר, הן לא צריכות להיות אותו דבר כמו גברים, אבל הן יכולות עכשיו להצביע בבחירות, הן יכולות ללמוד, הן יכולות לנהוג אוטו, כאילו לנסוע באוטו, שיהיה להם driver's license וכל הדברים האלה. וגברים יכולים יותר להביע את הרגשות שלהם ולהיות יותר... את צודקת, שאני לא אגיד דברים שלא התכוונתי אליהם. ברור שיש התפתחות, אבל ההתפתחות לא מבטלת את המהות.
אני שמעתי היום שבסעודיה, שעכשיו יש את MBS הזה שהוא מראה את עצמו מה זה מפותח ומה זה נחמד וסחבק וטראמפ מאוהב בו, יש להם, ככה גילו היום, שיש להם בתי כלא לנשים לא ממושמעות. מה זה אומר? אתם מבינים מה זה אומר? אז ברור, מזל שאני מאוד בעד שוויון זכויות. כי המהות של גבר ושל אישה, טוב, זה משהו שהוא מאוד עמוק, אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה הספציפי, אבל ברור שבמהות אנחנו שווים, אנחנו חלק אלוה ממעל, שווים. אבל בתפקידים אנחנו ממש לא שווים. שבוע שעבר היה לי איזה שיחה עם מוכר בחנות ספרים, ואני שוויון מוחלט, אמרתי, מה שוויון? שוויון לא קיים. לא קיים. הוא אמר לי, מה, אתה נגד שוויון? אמרתי, ברור שאני בעד שוויון זכויות, אבל שוויון לא קיים במציאות. אין שוויון במציאות. אחד גבוה, אחד נמוך, אחד חזק, אחד חלש. ואחד הדברים הכי חמודים שראיתי, ראיתי פעם תוכנית, של אנשים שהולכים ממש לטבע במשך איזה 3-4 שבועות, בדרך כלל גבר ואישה. והם צריכים להתמודד עם הטבע הכי גולמי שיכול להיות. זה רעב מטורף, זה קור מטורף, דברים מזעזעים. והמון פעמים בתוכנית, כשאנשים ככה מתחילים, אז הם צריכים לבנות, בגדול, הם צריכים לבנות לעצמם איזה בית כלשהו. אז כמעט תמיד, הגבר לא הולך, היא אומרת לו, לך תביא עצים, הוא הולך, הוא חותך, הוא עושה את כל הדברים, והיא, מה היא מתחילה לעשות? זה פלא. היא מתחילה לנקות, לעשות ככה, לסדר את הדברים, וזה פשוט, אתה אומר, לא הבנתי, אבל כשחוזרים לעולם גולמי, לא מוגן כמו שלנו, המהות חוזרת, המהות של התפקיד. במה את טובה, במה אתה טוב. המזל הגדול של ילדיי זה שאשתי גידלה אותם. אני לא הייתי מסוגל לגדל ילדים. ברור שאני שותף, אבל לא כמו שהיא עושה את זה. היא עושה את זה פי מיליון יותר טוב ממני, ויש דברים שאני עושה יותר טוב ממנה. ככה זה אמור להיות. אבל רגע, אז אם כך, מישהו שחותם על הסכם ממון, הוא עושה עיוות? שנייה, אני לא נכנס עכשיו, זה לא הנושא שלנו עכשיו, מה אנחנו עושים? לא, חברים, אנחנו בקבלת התורה, אנחנו לא... אני יודע שזה מסקרן, זה נושא מאוד מעניין, אבל שימו לב, מה שאומר הרב, שאישה שמתחתנת עם גבר, היא מבטלת את דעתה אליו, ואומרת, אוקיי, איפה רואים את זה? סתם ככה, שם משפחה. אישה מאבדת את שם המשפחה הקודם שלה, היא מקבלת את שם המשפחה, אז את מוכנה עכשיו להיות חלק מהמשפחה שלי? את שותפה שלי 50%. אבל, ויש גברים שאומרים את זה, אגב, היא לא עשתה כלום. מה היא לא עשתה כלום? היא עשתה המון, היא השותפה שלך. היא החלק השני של הנשמה שלך. וממילא, היא שותף בכל מה שיש לו. ואין משהו יותר עצוב, אני אומר את זה בתור מטפל זוגי, לראות זוג שנפרד, יצא לי, אני לא אוהב לעשות את זה, אני גם מגשר, ובתור מגשר יצא לי לעשות הסכמי גישור. זה מכוער. זה מכוער. הרבה פעמים, לא תמיד. אבל אני זוכר, המיקרוגל, של מי המיקרוגל? אתם יודעים כמה עולה מיקרוגל היום? 200 שקל. והם אומרים, לא, אמא שלי הביאה אותו, והוא אומר, לא, זה אבא שלי, וזה, והם נקראים על 100 שקל, זה כזה, חברים, אתם שותפים, לא, אני הבאתי את זה, אתם שותפים. אתם שותפים. טלוויזיה, היה מלחמה של מי הטלוויזיה. כן, זה כזה, אבל זה מעניין שיש בכלל טענה כזו, איך אישה יכולה להגיד, היא לא שילמה, נגיד אישה לא עבדה, בכלל, שנים, בכלל, נגיד שהיא לא עבדה כל השנים, והגבר שילם על הבית, והוא שילם את כל המשכנתה. אם חלילה מתגרשים, למה מגיע לה חצי? למה? כי היא שותפה שלך, היא חצי, היא מקבלת באותו רגע של מעמד הנישואים, היא מקבלת חצי, היא שותפה שלך. וזה גם עניין כל האומר ויחולו, מקבל עליו עניין שבת, המורה על ייחוד קודשו בריחו וכנסת ישראל. מה זה שבת?
זה החיבור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. וכמאמר חז"ל, בני ישראל יהיו בן זוגך. אנחנו והקדוש ברוך הוא בני זוג, וממילא הוא שותף לקדוש ברוך הוא בכל מעשה בראשית. אתה שומר שבת, אתה אומר ויחולו, אתה מודה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? כדי שתודה שיש בורא לעולם. שתתוודע לקדוש ברוך הוא ולאין סוף. שמהסוף תגיד, נכון, אני בא מהאין סוף. ולכן יש את המעמד שדיברתי עליו, שצריך להיות ביחד, בשותפות. הנה, אנחנו השותפים שלך, הקדוש ברוך הוא. בכל מעשה בראשית, אז אתם מבינים שלפי זה, מי ברא את העולם? לא, אנחנו לבד, אלא הקדוש ברוך הוא, ואנחנו שותפים של הבורא בבריאה. אבל מה? אני בראתי עולם? אני יצרתי משהו, לא יודע, עשיתי את השמיים, את הארץ? לא. אז מי אתה בכלל? אני שותף שלו. למה? כי אני מקבל אותו. אני מקבל את דבריו, אני אומר, כן, הקדוש ברוך הוא בראת את השבת, אני לא עובד בשבת, ואני מקבל על עצמי את התורה שלך. אני מודה שאתה בראת, או כשבן אדם אומר, מודה אני לפניך, שחזרת בנשמתי, הוא אומר, כן, אני מודה, אני עושה את החלק שלי. אנחנו אשתו של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו מקבלים את מרותו ואת מלכותו, אנחנו הופכים להיות שותפים, דהיינו, 50-50. מי ברא את העולם? הקדוש ברוך הוא ואני. מה אתה עשית? הוא ואני. ועל זה באמת בסוכות אנחנו אומרים, אני והוא הושענה. יש ביטוי כזה, אני והוא. שזה משהו שזה גם הוא וגם אני. אנחנו מדברים על זה הרבה בשיעורים. שזה, הנשמה שלך היא חלק אלוהים ממעל. היא חלק. אז ברור שהיא שותפה. היא החלק שבא לידי ביטוי בעולם. ואותו עניין שייך גם במקיים מצוות סוכה, המורה על בחינת חופה ובחינת הביאני המלך חדריו. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לחדר שלו. תחשבו גם כן על מעמד של מלך. מלך מתחתן עם אישה. היה פעם פרינס צ'ארלס. אתם זוכרים? הוא התחתן עם ליידי דיאנה. ליידי דיאנה הייתה גננת, כמיטב ידיעתי, אם אני זוכר, כן, הייתה גננת. אישה פשוטה. הוא בחר בה, היא הפכה להיות נסיכה. מה? אבל מה עשית כדי להיות נסיכה? התחתנתי איתו. וואו. אז אנחנו מקבלים את הקדוש ברוך הוא ואת מלכותו, באותו רגע אנחנו הופכים להיות שותפים של הקדוש ברוך הוא, נסיכים. ואותו עניין שייך גם, והנה דרך העבודה הזאת שיהודי מבטל עצמו להשם יתברך, היא גבוהה מכל ענייני עבודה. אם אנחנו רוצים לדעת מה העבודה של יהודי בעולם, זה לבטל את עצמנו לקדוש ברוך הוא. דהיינו להגיד, אתה המלך. ולכן אנחנו אומרים בכל הברכות, כל הוגיה, כל דבר, ברוך אתה השם מלך העולם, מלך העולם, מלך. שמע ישראל השם לקדוש השם אחד, ברוך שם כבוד מלכותו. קבלת עול מלכות, עול מלכות שמיים, כל הדברים האלה זה תמיד חוזר אותו דבר. תבטל את עצמך לבורא. כלומר, קבל אותו בתור המלך שלך. באותו רגע, אתה יכול להגיד, איבדתי את עצמי לגמרי. כי זה הפחד של הרבה אנשים לא דתיים. הם אומרים, שנייה, אני אהפוך להיות דתי, מה? אז לא יהיה לי חיים, אני לא אוכל לעשות מה שבא לי. כן, אבל תבטל את מה שבא לך, ואתה תדע מה אתה רוצה. ומה אתה רוצה? אתה רוצה כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה. למה? כי אתה חלק ממנו, אתה שותף שלו. באותו רגע אתה הופך להיות שותף לבורא. כי גם זה שייך בידו, כי גם זה שאין בידו תורה ומעשים טובים, אך על ידי שמבטל את היש והחומר שלו, שיהיו לבחינת עין ואפס המוחלט, ובטלים לשם יתברך, זוכה למדרגות הרמות ביותר. כשבן אדם מבטל את עצמו לקדוש ברוך הוא הופך להיות צדיק באותו רגע. ויש לנו את הסיפור של אלישע בן אבויה, לא אלישע בן אבויה, של רבי אליעזר בן דורדיה, שהיה כל החיים שלו חוטא מאוד גדול, הוא
ממש התמחה בחטאים. ברגע האחרון הוא אומר, אני רוצה לחזור לקדוש ברוך הוא, והוא אומר, טוב, אני רוצה לחזור אליך. באותו רגע יש בת קול שיוצאת ואומרת, מה היא אומרת? אתם זוכרים? רבי אלעזר בן דורדיה, ברוך הבא לעולם הבא, לא זוכר בדיוק, ברוך לעולם הבא, משהו כזה, כאילו, התקבלת לעולם הבא. אבל איך קוראים לו? רבי אלעזר בן דורדיה. הוא לא למד, הוא עסוק בחטאים. אז איך יכול להיות? כי הוא ביטל את עצמו לגמרי עד שהוא מת, הוא נפטר. באותו מעמד הוא ביטל את עצמו עד כדי כך שנשמתו עזבה את גופו. אז באותו רגע הוא הפך להיות שותף של הקדוש ברוך הוא, ולכן הוא יקרא רבי. זה לא פייר. אפשר להגיד, זה לא פייר, הוא לא עבד בשביל זה. הוא עבד, אמנם זה לא המטרה העליונה שלנו, אבל הוא עבד שברגע אחד נותן את כל כוחו, והוא ביטל את עצמו, התקבל כרבי. וזה עיצומו של החג הקדוש הזה, התבטלות גמורה להשם ולתורתו בבחינת נישואין. ואגב, כתוב גדולה הענווה. מה זה גדולה הענווה? הענווה זה המידה שכוללת את כל המידות הטובות. אם בן אדם צריך לעבוד על מידה אחת, נגיד, בן אדם אומר, אני צריך לעבוד על הכעס שלי, על הדיכאון שלי, על העצב, על הקנאות, אני יותר מדי קמצן, כל הדברים האלה, אם אתה רוצה עבודה שכוללת את הכל, רק ענווה. כי בן אדם שהוא ענב, זה כולל את כל הדברים האלה. אדם ענב הוא לא יהיה קמצן, אדם ענב באמת, הוא לא יהיה כעסן, הוא לא יהיה עצוב גם. כי הענווה כוללת את כל המידות. אז לכן אומר הרב, כשאתה תגיע למצב הזה שתבטל את עצמך, זה כולל הכל. כל עבודת השם היא בנויה על תהיה בענווה. עד שמשיג בחינת זו, פנים בפנים דיבר השם עמכם, שהוא ייחוד הקדוש של פנים בפנים. ועל דרך דאיתא בקדושת לוי, וזה לשונו, וידוע שיום הכיפורים אינו מכפר רק עד שיכניס עצמו לבחינת עין. למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את יום הכיפורים, או איך עובד יום הכיפורים? איך הקדוש ברוך הוא מוחל? כי באותו רגע שאתה מבטל את עצמך, את האנוכי שלך, את האנוכיות שלך, את האגו שלך, אתה הופך להיות שותף לקדוש ברוך הוא, ואז הקדוש ברוך הוא מוחל לך באותו רגע. לכן כתוב, סלחתי כדבריך. ולפי המידה שאתה סולח לעצמך, הקדוש ברוך הוא סולח לך. שאומר, אני וכל מה שיש לי, וכל הכוחות שלי, הכל הוא להבורא יתברך. ואז מדביק עצמו לבחינת העין, ואפשר שזה כוונת ההשתחוויה של כהן הגדול בקודש הקודשים. ראיתם פעם השתחוויה שהייתה נהוגה במקדש? זה לא השתחוויה של המוסלמים, להבדיל. שהם עושים ככה. איך הייתה השתחוויה? ראיתם? כמו ביום כיפור, כן. אבל זה היה אפילו עם פישוט ידיים ורגליים. ככה, הבן אדם היה שוכב לגמרי על הרצפה. אגב, ראיתי שעושים את זה, ראיתי תמונה ב-National Geographic, מהממת. קצת מפחידה גם. נראה לי שזה היה במעמד של קבלת האפיפיור החדש, לא עכשיו, אבל ראיתי את זה לפני שנים. יש איזו קבוצה של אנשים שממש שוכבים ככה לפניו. כולם שוכבים על הרצפה. ההשתחוויה הזו, מה היא... זה של הרומא? כן, האפיפיור. מה זה ההשתחוויה הזאת? מה היא אומרת? אני בטל ומבוטל. זה לא שיש לי, זה לא שאני עכשיו קידה, שאני עושה, כן, אני מקבל. זה, אתם מבינים, נגיד, בן אדם גדול בא ואני עושה ככה. זה אומר, אני מקבל אותך, כן? אבל זה אומר שביטלתי את עצמי. אבל השתחוויה על הרצפה, על האפר, ולהגיד, אני אפר, אפר לרגליך. אז זה המדרגה של מתן תורה. אז אולי זה, וזה מה שהיה ביום כיפור, שבשעה שהשתחווה היה מכוון שכל מה שיש בו, הכל להבורא יתברך. עכשיו, שימו לב ללמד, כי יש גם כן הכל מהבורא יתברך, אבל הכל להבורא יתברך. הכוחות שלי, אני לא מבטל אותם. אני אומר, זה כוחות שלי, ואני נותן אותם לקדוש ברוך הוא. נותן לו את זה. יש להבין, בביאור דבריו, יום הכיפורים הוא יום ההתפייסות של קודש ברוך הוא בישראל, ויום מתן תורה
ויום מתן תורה, לוחות השניים. ביום כיפור, אנחנו קיבלנו את הלוחות השניים. במתן תורה, אנחנו קיבלנו את הלוחות הראשונים. מתן תורה זה יום חג. הרבה אנשים רואים אותו כיום קודר, עצוב. זה יום שקיבלנו את התורה. אז אתם מבינים שביום כיפור אנחנו מקבלים את התורה. אז הוא אומר, והוא בחינת פנים בפנים, בייחוד עליון. ביום כיפור זה כמו מתן תורה. שזה סוד וכל אדם לא יהיה באוהל מועד. שזה מאוד מוזר. כתוב, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד. אבל אין אף אחד באוהל מועד? הכהן? הכהן נמצא שם. אז איך התורה אומרת, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד? הוא לא היה אדם? כביכול לא היה נחשב? כי הוא לא נחשב. הוא לא חצץ בין הקדוש ברוך הוא לבין הבריאה. הוא היה בביטול טוטלי, בהשתחוויה. אוקיי. אז אם בן אדם מגיע למדרגה הזו, הוא שותפו של הקדוש ברוך הוא. ולכן, עניינו הוא התבטלות לבחינת אין, עין. ודבר זה מרומז בכתוב, אנוכי עומד בין השם וביניכם. אתם זוכרים? עכשיו אנחנו חוזרים למה שלמדנו בהתחלה. כמו שפירש הבעל שם טוב, זכותו יגן עלינו, שהאנוכיות שבאדם עומדת כמחיצה מפסקת בין הקדוש ברוך הוא וביניכם. כשכתוב אנוכי עומד ביני בין השם וביניכם, מה הכוונה? האנוכי שלי הוא מפריד ביני לבין הקדוש ברוך הוא. האנוכיות, האגו שלך מפריד אותך מהבורא. אבל אם אתה מבטל את האנוכיות שלך, אתה עובד על הענווה, אתה בהשתחוויה, אתה הופך להיות שותף לקדוש ברוך הוא. ועל כן אמר להם, משה, אם תרצו להגיע לבחינת פנים בפנים, ואומר לתכלית הדבקות, דעו שלא תוכלו להידבק אליו יתברך, אלא אם תסלקו מחיצה זו על ידי ביטול הישות, והאנוכיות לבחינת עין. האנוכיות שלכם מפרידה. וכשמשה אומר אנוכי עומד, אז יכול להיות שהכוונה גם כן, שהוא כמו הכהן הגדול. וכל אדם לא יהיה באוהל מועד. אבל היה, אבל הוא לא היה. אז גם האנוכיות של משה לא מפרידה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שזה הסוד. שהרבה אנשים טועים בזה, הם אומרים, מה, משה רבנו להבדיל, זה כמו ישו להבדיל, חס ושלום? מה הכוונה? ישו הייתה לו ישות משלו, אז הוא הפריד, הוא מפריד. אבל משה רבנו, שהוא היה ענב מכל האדם, אז האנוכיות שלו לא מפרידה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו אומרים תורת משה. תורת משה, זה לא התורה של משה. לא, זה תורת משה. תורת משה. כי הוא שותף לתורה, כמו שזה תורת השם, תמימה, אז זה תורת משה. מי כתב את התורה? השם או משה? אתם מבינים שזה ביחד? כן. שהם כתבו את זה בשותפות. זה מעמד משוגע, הייתי אומר. הזוי. אבל זה הסתכלות משנת חיים על מה אנחנו עושים בעולם. אנחנו שותפים של הקדוש ברוך הוא. ככל שנבטל את האגו שלנו, כך נהיה יותר שותפים של הקדוש ברוך הוא. אולי אומרים shares, שזה מניות או חלקים בחברה מסוימת. אולי כשאנחנו בגאווה, אז הקדוש ברוך הוא בורא 99% ואנחנו 1%. וככל שאנחנו מתבטלים, אנחנו מקבלים 2%, 3%, עד ל-50%, עד חצי המלכות. ומכיוון שכל עניין קבלת התורה הוא התבטלות להשם יתברך בבחינת עין, על דרך ניסויים, צריך איש יהודי להיות לו התבטלות גם לתורה הקדושה, כי התורה מביאה לדבקות בהשם, שהיא וו החיבור בין השם, בין ה' לאה לה' תתאה. היינו קודשא בריחו וכנסת ישראל הדבוקים על ידי התורה. יש בשם השם שתי ה'ים, ה' עליונה וה' תחתונה. ה' העליונה זה השכינה, זה החלק הנגבי כביכול של הקדוש ברוך הוא. ה' התחתונה זה עם ישראל, זו השכינה ממש. אז הקדוש ברוך הוא יש לו כביכול שתי חלקים של ה'ים. מה מחבר בין ה' לה'? הו'. מה זה הו'? ו' זה ו' החיבור, וזאת התורה.
וזאת התורה. הוו הזה הוא מחבר בינינו. אז זה המעמד של קבלת התורה, זה לקבל את הוו, לקבל את החיבור הבלתי אמצעי עם הבורא. וכמאי דכתיב בזוהר הקדוש, קודשא בריך הוא רייתא וישראל, כולהו חד. וזה קצת קשה להבין, הרבה. הקדוש ברוך הוא, התורה וישראל, זה אחד. זה מוזר. לא הבנתי. יש את הקדוש ברוך הוא, יש את בני ישראל, יש את התורה. הזוהר מסתכל בהסתכלות של אש, כשאנחנו בל"ג בעומר אנחנו מדליקים מדורות, שזה האש. מה זה האש הזו? זה הדבר הכי רוחני בעולם, הכי פחות ממשי וקונקרטי. כשבן אדם מגיע להסתכלות הזו, מה קורה? הוא רואה שהכל אחד. אין הבחנה בין הקדוש ברוך הוא לתורתו ולעמו. ולכן אין אדם זוכה לתורה, אלא על ידי התבטלות, כל עצמותו לתורה. כמו אמר חז"ל, אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליהם. כשבן אדם מתבטל, אם בן אדם אומר, אני אוהב את התורה, יש את הקטע הזה, נראה שעושים את זה בבני עקיבא או בכל מיני דברים כאלה לנערים, מה המצווה האהובה עליך? אבל אם אני אומר, יש מצוות שאני אוהב, יש מצוות, אני לא התחברתי, לא יודע, ריבית, לא התחברתי, לא יודע, או כל מיני בן אדם בא אומר, שבת, לא, תפילין, לא יודע, תפילה אני אוהב. או כל אחד יגיד משהו לעצמו, הוא יגיד, אני אוהב ככה, אבל לא אוהב ככה. אז לא התבטלת לתורה. אם לא התבטלת לתורה, אתה עדיין עם אגו. אתה אומר, זה אנוכי, עומד ביני ובינכם, בין השם לעם. ואז אתה מפסיק בין האין סוף לבין הסוף. היינו שממית את העצמיות והישות שלו, וכן אמרו חז"ל, כך דרכה של תורה פת, במלח תאכל, ועל הארץ תישן, כלומר תבטל את העולם הגשמי שלך. ועוד אמרו, התורה נמשלה למים. מה המים יורדים ממקום גבוה אל מקום נמוך? כך, דברי תורה. וכן אמרו חז"ל, אמרו ז"ל, ולכן אתה צריך להיות מקום נמוך. אם אתה מסתכל על התורה, אתמול שמעתי התחלה של פודקאסט, שמישהו אמר, מישהי אמרה, תלמידה של מניטו, זיכרונו לברכה, והיא אמרה שהוא אמר לה ללכת ללמוד באקדמיה, לעשות תואר בתנ"ך. היא הלכה אחרי, אני חושב שהיא אמרה 3 חודשים, אמרתי לו, אני לא יכול. למה? למה קשה לעשות תואר בתנ"ך? בתנ"ך? תואר בתנ"ך, למה? כי מסתכלים על התורה ככה. מלמעלה. תואר. אתה מסתכל על התורה, אתה אומר, מה כתוב פה? בואו נראה אם זה בסדר. לא, זה לא מקובל עלינו, זה משהו ישן, זה משהו חדש, זה נכתב בתקופה כזו. ואם אתה לא מתבטל אל התורה, אז אתה מסתכל על התורה ממקום של התנסות. אם אתה מסתכל על התורה ממקום של התנסות, מה יהיה איתך? זה מאוד מאוד קשה. לא יודע אם... פעם תשמעו איזה שיעור של מישהו, בתנ"ך, באוניברסיטה, זה מאוד מאוד קשה לשמוע. אני לא ידעתי שיש תואר. באמת? וואו, איזה תואר מאוד, בארץ זה מאוד חזק. אבל אני פעם פגשתי גם איזה פרופסור לתנ"ך, היה לי מאוד מאוד קשה לדבר. זה מקום אחר, זה הסתכלות אחרת. וכל מי שאין עושה עצמו הפקר, כמדבר, איפה קיבלנו את התורה? במדבר. זה תחילת הספר שאנחנו קוראים, השבת, במדבר סיני. למה במדבר? ישים את עצמו כמדבר. אתה צריך להוריד את עצמך. אינו יכול לקנות את התורה. כי קניין התורה הוא רק על ידי התבטלות לבחינת עין. ועל דרך זה, נבין גם עניין הקולות וברקים והחרדה שהיה במעמד הנשגב לפני קבלת התורה, כי באדם יש כוח העפר והחומר. כי מה אמר הכתוב? כי עפר אתה, נכון? האדם הוא עפר. והחומר הזה מונע ממנו להידבק להשם יתברך ולתורה, והקולות והברקים והחרדות תיהרו אותם מיסוד העפר
החומרי, כדי שיוכלו להגיע לדבקות. איך אתה מגיע לדבקות בקדוש ברוך הוא? רק אם אתה מבטל את מדרגת האפר. האפר זה גם עצבות, עצלות, כל המקום העייף הזה. רק אם אתה מנצח את זה, אתה יכול לקבל את התורה. ולכן אנחנו נשארים ערים כל הלילה. להראות לקדוש ברוך הוא, שמע, אנחנו לא... טוב, בוא נלמד קצת ונלך לישון. לא, אנחנו אוהבים את התורה שלך, נשארים ערים, אנחנו מתלהבים. ועניין זה שייך בכל דור ושנה, ועל דרך שסיפר מרן, הרב הקדוש, משהו, שפעם אחת אמר בליל שבועות שאינו יכול לומר תורה. למה? כי תורה של אשתקד כבר נגמרה, והתורה של השנה עוד לא ניתנה. יש אנשים שהם ברמה כזו שהם אומרים, אני לא יודע, תורה שקיבלתי שנה שעברה, זה כבר לא תורה, אני רוצה לקבל את התורה של עכשיו. ורק אפשר לעשות את ההכנה לתורה, כמאמר חז"ל, שהיה באימה וביראה, ברטט וזיעה, והתחיל כולו לרעוד. כשהוא אמר את זה, הוא התחיל לרעוד, אותו רב. והיינו, נמי מהי טעמה, שהיו צריכים לנער מהם את האפרוריות, האפר והחומר, על ידי התבטלות מאימה ויראה, רטט וזיעה. כשבן אדם היה במעמד הזה, אז פתאום הוא אומר, טוב, אני עכשיו מוכן, אני צריך לנער את הגוף. וזו ההכנה לקבלת התורה. תודה לכולם, אני ממשיך טיפה בזום, אני מפסיק. תודה רבה לכולם, להתראות, משה בהצלחה, ואני ממשיך איתכם כמה דקות, בזכותכם. אהרון. מה שלומך? ברוך השם, כולם יודעים שיש לימוד ליל שבועות בבית כנסת? תכף אני אגיד את זה. כולם יודעים שאני בא? כן. יופי, נראה אתכם בליל שבועות בעזרת השם. להתראות, השם יברך אתכם. אז אני רק אסיים, כי זה דווקא משהו שאנחנו לא מספיק חושבים עליו, על כמה אנחנו שותפים לקדוש ברוך הוא. כי הרבה פעמים אנחנו אומרים, טוב, אם ירצה השם יעשה ככה וככה, בעזרת השם. אבל מה שאמרתי על רבי אלעזר בן דורדיה, כשהוא התבטל לגמרי, מה הוא אמר? לפני שהוא התבטל, רגע לפני, אתם יודעים מה הוא אמר? הוא ביקש מהשמיים שהתפללו עליו, מהארץ שהתפללו עליו, מהגבעות, מהערים, מהשמש, מהירח, הוא ביקש מכולם, תתפללו עליי. כולם אמרו, תשמע, עד שאתה מבקש, אנחנו נתפלל לעצמנו. פתאום מה הוא אמר? אין הדבר תלוי אלא בי. בי. ולפני, זה רגע לפני שהוא נפטר, שהוא בכה. מה זה אומר בי? כאילו, בעצמי? כן, ממש בי. וזה מטורף. כלומר, הוא היה יכול להגיד, השם טוב, אם תרצה אותי, אז תיקח אותי, או מה אני אעשה? תעשה את רצונך, רצונך יעשה. הוא לא אמר, לא. זה תלוי בי. מה תלוי בי? ההתבטלות. ההתבטלות שלי תלויה אך ורק בי. לא בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא יכול לבטל אותי. הוא נותן לי חיים, הוא אומר לי, קח, תחיה, תעשה עם זה משהו טוב. מה זה משהו טוב? קח את הכוחות שלך, כל הכוחות שלך, תשתמש בהם, ותעשה דברים נפלאים. תפריח את עולמי, תהיה שותף לבריאה. תהיה שותף לבריאה. אממה, אתה רק צריך להיזכר בדבר אחד. אני מקור הכוחות, ותתבטל לי. ואם אתה מבטל את עצמך לי, אז אנחנו בשותפות הזו 50-50. לכן אני אומר, לדוגמה, האדמו"ר מסלונים כתב את הדבר הזה. מי כתב? התורה של מי זה? תורה של הקדוש ברוך הוא או של האדמו"ר מסלונים? אז זה גם וגם, כי אתם מבינים שאם האדמו"ר מסלונים, באותו יום שהיה לו איזה חשק לכתוב את המאמר הזה, הוא אומר, טוב, אולי אני אלך קצת לנוח. קצת עייפתי, אין לי כוח עכשיו. אין לי כוח עכשיו לכתוב, לשבת, לכתוב, אין לי כוח. מה היה קורה? המאמר הזה, חלילה, לא היה קיים. אז התורה הזו לא הייתה קיימת. אז הקדוש ברוך הוא לא היה מגלה את תורתו דרך האדמו"ר מסלונים, וכן עם דברי הרב קוק, וכן עם כל הרבנים. אז אתה אומר, רק שנייה, מי נתן את התורה? הקדוש ברוך הוא או בני ישראל? ומה זה תורה שבעל פה? אתם מבינים שיש את התורה שבכתב, שהקדוש ברוך הוא יותר כביכול שותף, למרות שזה תורת משה גם כן, שגם בן אנוש נתן את התורה, אבל
מעבר לזה, יש את התורה שבעל פה, שבני ישראל, הם עושים כל מיני קונסים כביכול לקדוש ברוך הוא. יש אפילו מעמד נשגב, שנקרא תנורו של אחנאי, שזה מחלוקת בגמרא, כאילו פתאום מישהו אומר הקדוש ברוך הוא, עזוב, לא רוצה בת קול, לא רוצה שאתה תתגלה, אנחנו קובעים פה. ומה אומר הקדוש ברוך הוא? כשהרב הזה אומר את זה, הוא אומר, ניצחוני בניי. כביכול, הם עכשיו 51%. לא 50-50, כביכול, זה לא מדויק מה שאני אומר, זה באמת 50-50. אבל באותו רגע ניצחוני בניי. כלומר, הם הבינו שהם השותפים, ואנחנו ביחד, ממתן התורה. עכשיו תחשבו על כל הדברים האחרים. כשבן אדם מקים משפחה, כשבן אדם מביא ילד לעולם, כשבן אדם עושה משהו, כלשהו, מי עושה את זה? אנחנו, והקדוש ברוך הוא. וסיפרתי את זה, זה משהו ששמעתי מהרב שרקי. שהוא אמר, אם משיח מגיע, ועכשיו הוא אומר לי, אהרון, אני רוצה אותך מזכיר. אתה יכול להיות מזכיר שלי? ברור, כן? יופי. ואז הוא אומר לי, ביום חמישי בערב, אני רוצה שעכשיו תודיע לכל העולם שהגעתי. פייר? נכון? אני המזכיר שלו. הוא לא הולך עכשיו להיכנס לאינסטגרם ולפייסבוק ולשלוח מברקים, נכון? הוא אומר לי, אני אעשה את זה. עכשיו, אם אני אומר, שמע, חמישי בערב, יש לי משהו, אני צריך לעשות קניות, לא, ואין לי כוח, אני קצת עייף. ואני אומר לו, אני אעשה את זה ביום ראשון. עכשיו, בימים האלה, משיח הגיע או לא הגיע? הוא לא הגיע, כי אני לא הבאתי אותו, כי אני לא פרסמתי אותו, ואז לכן הוא לא יכול להופיע בעולם. למה? כי אני הפרדתי בין ביאת המשיח לבין המושג, לבין הבפועל של זה. אז לכן מי הביא את המשיח? אני. אז מי, לא הבנתי, אז רק שנייה. יש את המשיח ויש אותי, יש את הקדוש ברוך הוא ויש אותי, אז השותפות הזו היא באה כל הזמן. כל דבר ועניין שאנחנו עושים בחיים. בין אם זה חתונה, בין אם זה עבודה, בין אם זה עבודת המידות, בין אם זה כל דבר שאנחנו עושים, כדאי לזכור את השותפות הזו. והשותפות הזו, אני מזכיר, היא נובעת מהיכולת שלנו להתבטל אליו. להגיד, אני מקבל את הקדוש ברוך הוא, את האינסוף, כמלך. וכל פעם שאנחנו עושים את זה, אנחנו נכנסים למעמד הנשגב הזה של 50-50. לכן כשקיבלנו את התורה, אנחנו 50-50 עם הקדוש ברוך הוא, גם בתורה, גם בכל, אנחנו 50-50. עכשיו, זו הסתכלות שהיא משנה את כל המציאות. כי הרבה פעמים אנחנו משתמשים, התחלתי עם זה, מה אנחנו אומרים כשאנחנו אומרים, אם ירצה השם. זאת אומרת לי, אהרון, אתה יכול לעזור לי מחר? אני צריכה לעבור דירה. אם ירצה השם. בלי נדר, בעזרת השם. עכשיו, באותו רגע, אני לא שותף. כלומר, אני אומר, מה, בעזרת השם, אני אומר, אתה תעשה 99%, ואם הערת אותי, אז אני אבוא לעזור לתמר. אבל אם אתה לא מעיר אותי, אני לא אבוא. אז עכשיו, הגישה הזו, הנלוזה הזו, היא מנת חלקנו כל הזמן. היא מנת חלקנו, אנחנו כל הזמן אומרים את זה, עושים את זה. אנחנו אומרים, טוב, הקדוש ברוך הוא, אם תרצה, תעשה. אם אתה תתחתן, ירצה השם. אם ירצה השם. מתי תתחיל לפתח את הקריירה שלך? אם ירצה השם. בעזרת השם. וכל פעם שאנחנו אומרים את זה, אנחנו כביכול מתכחשים לשותפות שלנו. והרבה פעמים זה נשמע כענווה, אם ירצה השם. אם ירצה השם. בעזרת השם. איזה צדיק אני עכשיו? בעזרת השם. אבל זה שיא הגאווה. זה שיא הגאווה. זה שיא כאילו... זה תלוי בי, תכלס. נכון? זה בעצם כל הרעיון של השתדלות. נכון, זה קשור, כל מה שדיברנו זה קשור להשתדלות. זה נושא מורכב, אבל אני חושב שמה שנותן לנו פה האדמו"ר מסלונים, זה הסתכלות מאוד מאוד מעמיקה על החיים, על כל מה שאנחנו עושים, על מקומו של האדם, על גאווה, על ענווה, על קבלת התורה, מה זה תורה, מה התפקיד של האדם בעולם, מה זה אין סוף, מה זה סוף. זה מאמר מטורף. זכינו, שהוא באותו ערב
לא אמר אני אלך לישון, שהוא כתב. תודה לכולם. יש בשבועות פה בבית כנסת